מה כן מצאתי? שיש אנשים, קבוצה לא קטנה של אנשים, בכמה שכבות, שהם החליטו שהם צריכים לסלק את נתניהו. וזה אני קורא דיפ סטייט. זה התחיל לפני הרבה שנים, אבל זה נבנה לאט לאט, אני אוכל לפרט על זה בהמשך. אני כרגע עובד על הפרק האחרון בפרשה הזאת, זה הדיפ סטייט של המוסד. וכבר חשפתי את הקצה שלו, שארנון מילצ'ן וג'יימס פאקר, בהתחלה חשפתי שארנון מילצ'ן, כי זה הופיע בפרוטוקול, היה דיון בבית משפט שבוע שעבר, וזה נחשף, הצוות של כנרת בראשי, יחד עם אלי ציפורי. רגע, ארנון מילצ'ן היה כאילו חבר של נתניהו, לא? זאת השאלה, אם נתניהו ידע מזה. אני לא יודע, עד רגע זה עוד לא קיבלתי תשובה. למעשה רצה לסלק אותו? לא הוא, המוסד, ראש המוסד. תמיר פרדו התחיל בזה, ואחריו יוסי כהן. זה לא שהוא התכוון לזה. צריך להבין שאתה מפעיל סוכן או מפעיל סייען, אתה מפעיל אותו למשימה. לא תמיד הסייען יודע את כל פרטי המשימה. הבין שמשתמשים בו? זה בטוח, אל תשכח, הוא היה סוכן כבר בתקופת הלק"ם אצל רפי איתן ושמעון פרס, 35 שנה קודם, הוא היה כמה שנים טובות סוכן, ואפילו בגלל שהוא הודע אצל אילנה דיין שהוא היה סוכן, אז שללו ממנו את הוויזה והיה פרשה שלמה בעניין הזה. אבל זה היה בעבר הרחוק שלו, שהוא היה סוחר נשק, היה לו עסקים בתחום הכימיקלים. מה שאתה טוען, שבעצם ארנון מילצ'ן הבין שמעשיו יביאו לסילוק נתניהו. עשויים להבין, כן. עשויים להבין. נכון. אני יכול להגיד לך מה גיליתי עד עכשיו, תגלית מפתיעה, ואני חושף את זה כאן, היה הרבה אנשים, יש תכונה למיליארדרים כאלה, שאני מדבר על ארנון מילצ'ן וג'יימס פאקר, שהם רוצים הטבות, והם קיבלו הטבות מס, אני לא אגע בזה, אבל הם מפעילים אחרים, למה? הם אוהבים להפעיל אחרים, ככה הם נוהגים. ובין יתר האנשים שמפעילים, אני חושב, אני רק חושב, וזה גיליתי, וזה המסמך הזה. זה השיחות, יש פה, זה דף אחד, זה דף שתיים, וזה דף שלוש. זה השיחות שניהם ארנון מוזס עם מילצ'ן והדס קליין. יש פה מעל 300. במשך 5 חודשים. עכשיו תחשוב אתה... ארנון מוזס זה הבעלים של ידיעות אחרונות. ברור. נו. למה ארנון מוזס התקשר הלוך ושוב מעל 300 פעם בחמישה חודשים לארנון מילצ'ן ולהדס קליין? תחשוב כרגע, כמה אתה מדבר עם חבר שלך בחמישה חודשים? אתה מגיע ל-300 שיחות? אתה לא מגיע. אתה לא מגיע. לא. יש לי הסברים, אני עובד על זה. עורכי הדין של מוזס ביקשו את זה, הם לא הסבירו למה, נתנו להם, זה נחשף בבית המשפט, ואני נציג לך את זה כאן. אז אלה העובדות, אני עובד, אני אתן לך את הפתרון בהמשך. מאוד מעניין. זה אז... בשיחה אחרת על נושא הדיפ סטייט. נכון, בשיחה על דיפ סטייט, אז אנחנו נראה לעומק.